לטיול יצאנו, קלה נתמצאנו, על גבעת הדשא במערב. אל ההר עלינו, את הים ראינו, ומשם ירדנו בדהרה. צב זקן פגשנו בדרך, בית ענקי החזיק על גב, בתהלוכה נהדרת, אלף נמלים נסעו חגב. בשלולית המים שמנו את הרגליים, על החוף ישבנו בתוך סירה. בחלקת תספסת רצנו בתופסת, כל הלטאות נבהלו נורא. באנו בשורה אל הקרן, רוח שערה ונשבר ענק. שמה בטילי חפרפרת, אלף רקפות כל אחד אסף. אז מאוד עייפנו והביתה שבנו, שמש כבר יורדת ומאוחר. רק בתוך הדשא קלה נתלוחשת, שובו בשלום ניפגש מחר.